בצילומים שלנו נקלע פה גבר. משהו אחר במקום שפרה ופועה, רוצים שמשון ויובב. שמישהו ירים את הכפפה. אני מרגיש רעב שאני רואה את כל הארוחות שאנשים מקבלות. אתה רוצה ביסלי? מה ביסלי? היולדות מקבלות ביסלי. נותן אוויר ליולדת, למשפחה, מבורך מאוד. איתן, אני רוצה לשאול אותך בתור סבתא, האם ארגון שפרה ופועה הוריד ממך דברים מהראש שלך? כן, הייתה לי הרגשה כזאת של רוגע, שהבת שלי נמצאת בידיים טובות, שהקהילה גם מסתכלת עליה. מה שמעת עליהם? תספרי לי, תרחלי לי באוזן, שרק אני אשמע. עוזרים לאנשים בקשר לפוריות. מה הדבר הכי שווה שקיבלת משפרה ופועה במושב ברקת? אוכל לשבת. יש פה נשים באות ואומרות נעשה את זה ככה שיהיה להם יותר נעים וכיף לאכול. אז הן מתחילות את הבישול שלהם פה בצרכניה שלך, דוד. משתדלים באמת לעשות שזה יהיה כמה שיותר בד"ץ. מתי בפעם האחרונה יצא לך לקבל ככה ארוחה מושקעת משפרה ופועה? אחרי הלידה האחרונה שלי קיבלתי ארוחות במשך שבוע, גם ארוחות לכל המשפחה וגם ארוחות לעצמי בבוקר וגם בערב וגם במפגשים. יש ארוחות כל מפגש, יש גם פעילות. קיצור, אוכלים כל הזמן. עשיתי דיל עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, אני מפנקת את היולדות שלך, דואגת לתינוקות שלך, ואתה תדאג שיהיה לי תינוק. תוך שנה, ברוך השם. בא לנו. תאומים, יש לארגון שפרה ופועה חלק בכיף הזה? וואו, הן לא מפסיקות לפנק אותי. וארוחות בוקר, ארוחות צהריים. זוכרת בימים הראשונים? מי בכלל חשב שצריך לאכול את כל העם בסדר שאתה תחתולים, מחלפות, ופתאום יש רגע מישהו שבא ונותן לך את תשומת לב הזאת. האם הימים הראשונים של הלידה, את מרגישה שבאמת את יותר עטופה ומחובקת, אבל גם בהמשך? בוודאי שכן. אם זה בייביסיטר, הם פתאום אומרות לי, רוצה שעזרה בניקוי של הבית, הייתי בשוק. גם בשוק, מה קורה? אפילו יותר מזה, הפתק הקטן הזה שכל יום הם היו רושמות לי, זה כיף, אני שמרתי אותם. סלטים. אני פשוט בודקת מה אני לוקחת איתי הביתה לשבת. יש פה מגשים. אתם לא יודעים, אבל האישה המהממת הזאת אחראית על כל מערך הבישולים של נשות שפרה ופועה. המשיכי לבשל רק בשמחות. אמן ואמן, תודה. כמה שנים לדעתך ארגון שפרה ופועה קיים? שלפי מהר. וואו. טעות. לא. לא. כמה? גלילי. 30 שנה, אחותי, זה פזם. כמה יולדות לדעתכם נעזרות בארגון שפרה ופועה מדי שנה? לדעתי מאות. 150? הפעם ניתן ניצחה 80 יולדות בשנה והיד עוד נטויה. מה היית רוצה לומר לנו על ארגון שפרה ופועה? אחרי 8 חודשים שהוא היה, פתאום בא אליי כרמלה קוראים לה, והביאה לי עוגת תמרים. וזה גם ריגש אותי, וגם, את יודעת, אות בספר תורה שעשיתי לו. וואי, זה מקסים. ארגון שפרה ופועה גם דואג לרוחניות של הקטנים האלה. באמת, זה ממש מציל נפש, במיוחד שיולדת נמצאת במצב ממש רגיש אחרי לידה. יש הרבה ארוחות לשנע, להביא ליולדות. תספרי לי, האם את נעזרת בשירותיהם של עובדים זרים? לא. אבל אני נהנית לשנע את האוכל. את העובדת הזרה. אני העובדת הזרה, בדיוק. אני הולכת למתנדבות ומכינות כל בקר ארוחות ליולדות, מקבלת מהם שקית יפה, מלאה ועשירה באוכל. שפרה ופועה הגיעה לדוכן הפלאפל המרכזי של מושב ברקת. חייבים לשפרה ופועה את חיינו. כל יום היא קיבלה אוכל ועזרה, דבר שלא ראיתי בשום מקום בעולם. מה מכל הנושאים של שפרה ופועה הכי קרוב לליבך? החלק הכי פחות מדובר, המאותגרות פוריות. כל אחת שמאה ורוצה להיכנס להיריון, וזה הולך לאט או הולך עם קושי, אפילו שיש לה ילדים, אבל עובדים שעל הילד הבא. זה מאתגר, זה מסע, וצריך להיות שם בשבילם. כאן במושב זה כולם כאן משפחה אחת גדולה. אין מצב ככה יפספסו פה יולדת. מה הדבר הכי שווה שקיבלת משפרה ופועה? וואי, האוכל וארוחות בוקר, רק שווה כל הזמן ללדת. הרגשתי שמישהו רואה אותי, טק טק טק, יומיים שלושה כבר באו אליי הביתה. לשפרה ופועה יש גם ארגון ביון שעוקב אחרי היולדות, יודע בדיוק מתי הם יולדות, ונוחתים עליהם עם ארוחות ועם כביסות וניקיונות. נמצא איתנו פה אמיתי, שהוא בעל של אחת המתנדבות. ספר לנו אמיתי, מה ההשלכות של זה? וואו, כמה שהיא עובדת, אז כל פעם אני צריכה ללכת לקניות, יש לנו מחר איזה 6 יולדות, עושה את זה בשמחה. מנוחה, האם את יודעת מה החלום הגדול ביותר של נשות שפרה ופועה פה במושב ברקת? נראה לי משחקייה. הם מאוד מאוד רוצות שתהיה משחקייה לילדים, כדי שהאמא תוכל קצת לנוח. אנחנו רוצים קצת לנוח בחיים האלה, מה יש לנו? לא לנוח, והן לא מוצאות מבנה. מה את רוצה להגיד לנשים, לגברים, לכל מי שחלק מהסיפור הזה לקראת הקמפיין השנתי של שפרה ופועה? לתרום, באמת, יש להם חלק מאוד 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 גדול במה שאת רואה כבר נחשב בן אדם שפוי.